לשם יש מהות. המהות של האדם זה השם שלו. והשפע של האדם, כל השפע של האדם יתדרך דרך השם שלו. האדם שקורא לעצמו שם, שקורא לבן שלו שם, בשביל להתפאר בפני האחרים, ולא אכפת לו מהבן שלו, רק בשביל להתפאר, הוא אדם שלא חושב. אתם לא יודעים כמה ילדים סובלים צרות בחיים שלהם, בגלל שהבורים שלהם קראו להם שמות נוראים, שזה עושה צרות לילד. למה אתה קורא לו כך? מה עשה לך הילד הזה, מה עשה לך הבן הזה או הבת הזו שקרא להם קראים שמות? למה? לא, אשתי רצתה, סבתא שלי אמרה. יש כאלה גם, לא מבינים כמה זה מסוכן. סכנת נפשות, לקרוא לילד על שם של מת, על שם של מת, שמת בקיצור ימים ושנים, או מת בצורה טרגית. הילד הזה בר מינן הולך לעבור את כל מה שהוא עבר, וזה בדוק. זה דברים שבדוקים שקרו לאנשים. אסור לעשות את זה. אז יש אנשים לא שמים לב. או שקורא לו על שם סבא שלו שהיה רשע. מה אתה עושה? זה לא טוב. זה משפיע על הילד. זה נורא והיום. אז לפעמים אין ברירה, והסבא שלו למשל קראו לו שם טוב. איך קראו לסבא שלו? שמעון. אז יכול לקרוא לו על שם סבא שלו, אבל במחשבה יכוון על שם רבי שמעון בר יוחאי, לא מכוון על סבא בכלל. ואז זה בסדר. אז יש כאלה מוסיפים עוד שם. אבל צריכים לדעת, שם זה המהות שלך. זה החיות שלך, יורדת דרך השם שלך. כמה שהאדם השם שלו יותר ארוך, יש לו יותר צירופים, יש לו יותר שפע בחיים שלו. שם קצר, בר. למה השם הזה? לא טוב. צריך לברוח מהשמות הללו, בפרט שמות שהם חסרי משמעות. לכן רבותיי, יהודי לא צריך לקרוא לעצמו סטיב, קרטיב. תגיד לי, מה יש לך אתה? מה זה השמות האלה? תקרא לעצמך שם של יהודים, תפסיק עם השטויות הללו. תפסיק לו להתבייש במה שאתם. רבותיי, אני לא מבין מה זה, מאיפה זה בא ליהודים. ראיתם פעם גוי שיקרא לבן שלו בשמות שלנו? לא תראו דברים כאלה.